הרימון, כתבה ריקי זקן. הרימון היום שמח, על העץ אדום זורח. כתר מעל ראשו התקשט לכבוד חגו. שמח הרימון, בביתנו חבוי מטמון, גרגירים המון. קטנטנים ואדומים, אחד אחד אותם מפריד. הרימון היום שמח, משאלה וברכה שלח. מתוך ביתנו האדומה, גרגר ועוד גרגר, מאחל שנה טובה. שנהיה מלאים במעשים טובים, המון, כרימון.